בצעקות, תלמד אותו לדבר, סליחה, לדבר בנחת. תלמד אותו לדבר בנחת. אתה רוצה לדבר אותו, להסביר לו שאסור לדבר לשון הרע. ילד, אסור לדבר רע על השכנים. כן, אבא, אבל את כל האלה אני שומע אותך מדבר עם אמא קצת על השכנים. וכל פעם אתה מדבר על זה שיש להם הרבה כסף והם כנראה גונבים מפה וגונבים משם. אי אפשר לחנך, אי אפשר לשקר על ילד. אז כן, זה קורה אצל כולנו, זה קורה אצל רבנים, כמו שהיה רב שנתן כמה שיעורים על עניין של תאוות האכילה. כמה זה חשוב להתגבר על התאווה. וסיפר לי שהוא יצא מהשיעור, הרב היה רעב, והלך איתו אחד העוזרים, הלך איתו לאכול, נכנסו לחנות פלאפל, והרב השתבח שמו, לא הזמין מנה, הוא הזמין שקית של כדורים. בערך 50-60 כדורים, ובסוף הוא השאיר כדור אחד. הוא אמר, זה בשביל לעבוד על התאווה. זה דוגמה אישית יפה מאוד. אחרי 50 כדורים, השתבח שמו, השאיר כדור אחד לעבוד על התאווה. זה יפה מאוד, אבל אתם מבינים שאם הייתה איזושהי תועלת מהשיעור מקודם, היא פגה ונעלמה ברגע שהוא אכל את ה-50 כדורים. אני לא נגד שתאכל. אתה רוצה לאכול 50 כדורים, תהיה בריא, אבל אל תיתן מוסר לאחרים. זה אומרת הגמרא, קשוט עצמך, אחר כך קשוט אחרים. לא ייתכן שאדם שהוא מועל, לוקח מעל, בא ואומר, למה אתה גונב? אתה לא ראוי לשפוט אותי, אתה לא ראוי לדון אותי, כי אתה בעצמך לא עושה זה. לכן, כשאבא או אמא באים לילד ואומרים לילד, תשמע, ילד חמוד, לא מרביצים לאחים הקטנים, לא לוקחים בכוח לילדים הקטנים. בסדר, אבא, זה בסדר גמור, אבא, אתה צודק, אבל האם גם אתה עומד בתנאי הזה? אבל לפני כן אני רוצה אולי קצת להקדים את הנושא הזה של חינוך הילדים ולהסביר את החשיבות של הדבר. הגמרא במסכת נידה אומרת, למה אני רוצה להסביר את החשיבות של הדבר? כי אם אני אתן לכם יהלום, פעם יהודי אחד הפקיד אצלי כסף, הייתה לי מעטפה, אמר לי, תשמע, אתה נאמן עליי, תשמור על המעטפה. לא ידעתי מה יש במעטפה. שמרתי אותה, עליתי לבוידם, חפשתי איזה מקום ככה לשים את הדבר, שמתי את המעטפה. הוא בא אליי אחרי 5-6 חודשים, אומר לי, אני צריך את המעטפה. עליתי למעלה, עשיתי לו את המעטפה. הוא אומר לי, אתה יודע כמה כסף היה פה? אמרתי לו, זה מעטפה דקה, לא נראה לי שם, נכון, היה שם הצ'קים. 15 מיליון שקל היה שם. 15 מיליון שקל, אני כמעט התעלפתי. אמרתי לו, למה לא אמרת לי? הייתי שומר על זה יותר טוב. אם הייתי יודע שיש פה 15 שקלים, הייתי שם את זה, יושן עם זה בלילה, מה זה, הייתי שם את זה ככה בבוידם? הוא אמר, פחדתי, לא רציתי שתפחד. ברוך השם, הכל בסדר. כשהמתנה, ככל שהמתנה יקרה יותר, ככל שהפיקדון יקר יותר, אתה משקיע בו יותר מאמץ. הגמרא בנידה אומרת, שלושה שותפים באדם. אבא נותן את הלובן, האמא נותנת את האודם, והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת, שעל כל מעשה של אבא ואמא, הקדוש ברוך הוא נותן חותמת. אם אתה זכית להביא ילד לעולם, תדע לך יהודי יקר, שזכית להיות שותף עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא החליט לקחת אותך שותף איתו. אתה שותף איתו. קיבלת נשמה. הנשמה הזו יורדת לעולם לפני ניסיונות לא קלים. יש לה דרך ארוכה, די ארוכה בחיים, להצליח או לא להצליח. אתה תהיה כמעט הקובע, כמעט, שיחליט לאיזה כיוון הילד הזה ילך. האם אנחנו צריכים להשקיע בזה מאמץ? התשובה היא ברור שכן. כשאדם הולך מהעולם, הולך, נגמר. אתם יודעים, זה הדבר הוודאי ביותר עלי אדמות. סוף אדם למיטה. כל אדם בסופו של דבר אחרי 120 הולך מן העולם. הדבר היחיד שישאר לו פה, חוץ מהמעשים הטובים שהוא עשה פה, זה הילדים שלו. כשאדם נמצא מסיים את תפקידו בעולם, הוא משאיר פה נשמות שהוא עיצב. אתה מעצב נשמות, אותם נשמות שעיצבת, אתה משאיר אותם בעולם. הם יעשו מעשים טובים? הילד הזה יעשה מעשים טובים? אתה עולה ומתעלה במעלות בגן עדן, משער, ממדור למדור, ממדור למדור. למה? כי השארת פה נשמה שמקיימת, שומרת תורה ומצוות. אמא שלי עליה השלום, החיים שלה היו קשים. כלפי חוץ, כך זה היה נראה. היא נפטרה בעוד צעירה, ב-52. היא גידלה 8 ילדים. קושי גדול, בהחלט. אני זוכר, היא התחתנה בגיל 16, בגיל 17 אני נולדתי. ילדה בת 17, שנה אחרי שנה, שנה אחרי שנה, בגיל 30 היא הייתה עם 8 ילדים. ולא בבתים כמו שלנו, זה היה דירה קטנה בשכונת התקווה.
עבודה, היא הייתה עובדת במשק בית, עבודות מאוד קשות. אני זוכר אותה, שלא היה לה קל, היה לה קשה מאוד, רופאים לקחת ולטפל ולדאוג לכל דבר, חיים לא קלים. היום היא כבר נפטרה 8 שנים. אני עכשיו יושב ולומד תורה ומלמד בשיעור הזה עכשיו, כל מה שאני אעשה בחיים שלי, כל תפילה שאני אתפלל, כל צדקה שאני אתן, כל מילה שאני אדבר פה בפניכם, לא משנה כמה אנשים, אפילו כשאני אדבר לעצמי ואלמד תורה, החשבון שלה עולה. למה? כי היא הביאה אותי לעולם, היא חינכה אותי על דרך מסוימת, שלחה אותי ללמוד תורה, הצילה לי את החיים, שלחה אותי לבני ברק ללמוד תורה, ויתרה עליי, אמרה לי לך, רק אל תישאר בשכונת התקווה. היא עשתה מאמץ, כמה שנים היה לה קשה, אני לא יודע. אבל היום יש לה 8 ילדים, ברוך השם, שכולם עושים לה נחת רוח. היא סבלה שנה על כל ילד אולי, 2 אולי על כל ילד. לא יודע אם כמה זה סבל, אבל לא קל, היה לה קשה. אבל תראו מה היה, מה השכר של אותה אישה, שהיא כבר בגן עדן שנים רבות, אבל אין לה מנוחה בגן עדן. אין מנוחה לצדיקים גם בעולם הבא. למה? הפירות שהם השאירו בעולם הזה, השארת פרי בעולם הזה, הפרי הזה לנצח נצחים. זה לא אני, זה הילדים שלי, כל הנכדים שלה, אני לא יודע כמה יש לה בלי עין הרע היום, למעלה אני מעריך מ50 נכדים, אולי אני טועה, בסביבות ה50 נכדים, הנכדים האלה הולכים לתלמודי תורה, ולומדים תורה. הם אומרים, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, הם אומרים שמה ישראל בבוקר, שמה ישראל בערב, זה שייך לסבתא שלהם. אותה סבתא שמסרה נפש כדי לגדל את הילדים שלה בצורה נכונה. זו אולי השקעה, זו לא, לא אולי, זה ודאי ההשקעה הטובה ביותר עלי אדמות שאדם יכול לעשות, זה להשקיע בילדים שלו שיהיו ילדים טובים, גם מחונכים מבחינת מידות וגם מחונכים מבחינת תורה. הדבר הזה, רבותיי היקרים, תלוי בחשיבות שאתם מייחסים לדבר. אם הילד שלך לא קרא קריאת שמע בלילה, ואתה כבר אין לך כוח בשבילו, ואתה אומר לא קרה כלום, אני אבטר, כנראה שלא חשובה לך המתנה, אתה לא מבין את ערך המתנה שיש לפניך. אבא, שלא לומד עם הבן שלו, יש אבות ובנים. אבא לא הולך ללמוד, הוא הולך ללמוד עם חברותה. יש לו בעיה אחת לאבא הזאת. האבא הזה לא מבין את היעלום שיש לו ביד. הוא משקיע בעצמו. חוץ מזה שזה לפי דעתי גם כפוי טובה כלפי הקדוש ברוך הוא. אני מכניס את זה עוד פעם כבדרך אגב, אבל זה קצת כואב לי אפילו. אני זכיתי 5 בנות. בעזרת השם הבן יבוא בעזרת השם. וכואב לי מאוד, אני מעריך מאוד ויודע להבין את גודל המתנה של בן. בנות זה דבר נפלא, מתוק, אין כמו בנות בעולם. אבל יש דבר שאני לא יכול לקיים בבנות, ושיננתם לבניך. ללמד אותו תורה. וכל אחד שנולד לו בן, יש לו מצוות עשה מהתורה, ללמד את הבן הזה תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לך בן. נתן לך בן. נתן לך יעלום. גם בנות זה יעלום, אני חס ושלום, לא לרגע, אין לי שמץ של טענה, חלילה. אבל אני אומר, קיבלת כבר את היעלום הזה, קיבלת חותמת. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, מסכת עבודה זרה. כשאבא ואמא מביאים ילד לעולם, הוא לא יבוא לעולם בלי החותמת. הדופק לא יתחיל לעבוד של העובר הקטן במעי אמו, אם לא הקדוש ברוך הוא ייתן לו את החותמת. החותמת הזאת זו נשמה. נשמה שהקדוש ברוך הוא נותן בתוך ילד. קיבלת נשמה כזו, ריבונו של עולם. יש לך אבות ובנים עכשיו לקחת את הילד שלך, קודם כל לחזק את הקשר שלך איתו. לחזק את הקשר עם הילד. הילד צריך דמות אבאית, דמות מגוננת, דמות מחזקת, דמות שתומכת בו. קיבלת את הילד הזה, קיבלת את הבת הזאת. מה, זה לא מספיק חשוב כדי לקחת את הזמן היקר שלך ולהשקיע קצת בילד שלך, במישהו שאתה הבאת לעולם ומישהו שיעשה לך את הדבר הטוב ביותר עלי אדמות אחרי 120. אלא מה? הוא לא מבין את החשיבות של הדבר. אתה לא מבין מה אתה מקבל. אתה לא מבין מה אתה מקבל. זה כמו שילד אחד אמר לי הרב, סליחה, אדם מבוגר אמר לי הרב, קשה לי מאוד עם הילדים. אני כבר לא יכול. אמרתי לו, כמה יש לך? אמר לי 7. אמרתי לו, בן כמה הקטן? אמר לי, בן שנה. אמרתי לו, תביא לי, אני אגדל אותו. תביא לי אותו. אתה לא, קשה לך עם הילדים? יותר מדי. תביא לי, אני אגדל אותו. אני אשמח. לא. פתאום שאתה מתחיל לתת לו לחשוב, הוא מתחיל להבין, תשמע, זה נשמה. אתה ככה מוותר על נשמה שקיבלת מבורא עולם?
אז נכון שלפעמים קצת קשה, הילד קצת לא נעים, אבל עוד מעט ניכנס לפרטים, מה עושים עם ילדים, איך להתנהג עם ילד קצת יותר קשה, עם קצת יותר רך, מה צורת החינוך הנכונה על פי דרכה של התורה הקדושה, על פי דרכו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אבל לפני כן, רבותי היקרים, תדעו לכם, גם הבחורים תקשיבו טוב, לא הרבה זמן יעבור ויהיו לכם כבר ילדים. החתונה מגיעה מהר, הילדים באים אחר כך. והגיעו הילדים ואתה פתאום מוצא את עצמך, אתה לא יודע מה לעשות איתם. אז בואו נהיה מוכנים, קודם כל להבין, אחים יקרים. הדבר החשוב ביותר שיש לנו עלי אדמות להשקיע בו, זה הילדים שלנו. לא חברים, לא בתים, לא מכוניות, שום דבר, לא תפקידים. קח את התפקיד החשוב ביותר עלי אדמות, הוא יום אחד יילקח ממך. או שאתה תילקח ממנו, או שהוא יילקח ממך. יש דבר אחד שאף אחד לא יכול לקחת ממך בעולם, זה הילדים שלך. ככל שתשקיע בהם, לא רק שהעולם הבא שלך ייראה נפלא ונפלא, העולם הזה, רבותי היקרים, מי יכול עכשיו להבין בכלל מה זה 8 ילדים או 9 ילדים שבניך כשתלי זיתים סביב לשולחניך, מקרקרים סביבך, אבא מה שלומך, אמא מה שלומך, אמא צריכה משהו. לאמא שלי ישנה אחות. האחות הזאת, החיים שלה היו הרבה יותר קלים. הייתה לה בת אחת, היא לא אכלה יותר, אלא רק בת אחת. היא עדיין חיה שתהיה בריאה. יש לה רק אחות אחת. ואני תמיד זוכר שלאמא שלי היה קשה, לנו למשל לא היה טלפון עד כיתה ו'-ז' שאני הייתי, ותמיד לא היה טלפון. אם הייתי רוצה להעביר הודעה לאמא שלי, הייתי מתקשר לדודה ואומר לדודה, תגידי לאמא כך וכך. ותמיד היה לה בית יפה יותר, תמיד היה לה בית נקי יותר, תמיד היה לה יותר כסף. חיים די טובים. אבל כשהילדים גדלו, היא הרבה באה לבקר את אמא שלי. יש לה רק ילדה אחת, משעמם בחיים. אמא שלי, תמיד הבית מלא. תמיד יש נכדים, תמיד יש ילדים, אמא מה נשמע, אמא מה שלומך, אמא נשמה, אמא זה, אמא זה. והשנייה, יש לה רק בת אחת, כמה יכולה להיות איתה? אז נכון שבשנים הראשונות קשות, אבל תחשבו, אתם השקעתם בילדים שלכם. תדע לך, הילד שלך יאהב אותך או לא יאהב אותך, תלוי כמה השקעת בו. זה לא מבחינה כלכלית, ממש לא כסף. לפעמים אדם נותן לילד שלו כסף, הוא הורס אותו בידיים. בידיים אתה הורס את הילד. שלא תחשבו אם תיתנו לילד ממתקים, הוא יאהב אתכם יותר. ממש לא. זו טעות. אם תיתנו לילד חום ואהבה, אכפתיות ממה שעובר עליו, הילד יאהב אתכם ויעריך אתכם. אז חוץ מעולם הבא שאתם זוכים כשאתם מחנכים את הילדים שלכם, נצח נצחים. הגמרא אומרת, נשים במאי זכיין. במה נשים זוכות לעולם הבא? בזה שהם שולחים את הילדים שלהם ללמוד תורה. את שולחת את הבן שלך לתלמוד תורה, זה תל תחיית המתים, כך אומרת הגמרא. זאת אומרת, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. זאת אומרת, בוא ניקח מפה את המסקנה של מה שאמרנו עד עכשיו. אם הקדוש ברוך הוא זיכה אתכם בילדים, בנים או בנות, ואתם מבינים את חשיבות הדבר, תשקיע בילדים שלך. אמא שיושבת בלילה ומספרת לילד שלה סיפורי צדיקים לפני שהוא נרדם. סיפורים על התנאים, סיפורים על הנביאים, סיפורים... לכאורה זה לא קל, אבל תדעי לך אמא יקרה. כל סיפור שאת מספרת לילד שלך לפני שהוא נרדם, נחרט לו בנשמה. ויכול מאוד להיות, שאם תספרי לו על רבי חנינה בן דוסה, כשאני הייתי ילד, היו כמו כל מיני חוברות כאלה, שמספרים בעצם על כל הסיפור התנאים, על רבי חנינה בן דוסה שמצא יום אחד תרנגולים. והתרנגולים האלה גדלו, והוא מכר אותם, וקנה בזה עיזים, ועוד שבא אותו אדם, וכו' וכו'. כשאת תספרי לילד שלך את הסיפור הזה, יכול מאוד להיות שבגיל 18, כשיהיה לו יצר הרע לקחת משהו שהוא לא שלו, הסיפור הזה שהחדרת לו לתוך הנשמה שלו בגיל 2, בגיל 3, ישמור אותו שלא יעשה את מה שיעשה כשהוא יבוא לידי יצר הרע. זאת אומרת, אם אתה מבין שיש לך דבר יקר, זה דבר שצריך להשקיע בו, אחים יקרים. אמא שקוראת כל היום תהילים שלא תחשוב שהיא תקבל על זה שכר, היא לא תקבל על זה שכר. את צריכה לטפל בילדים, אם יש לך זמן חוץ מהילדים, תקריא כמה שאת רוצה תהילים. אבל בזמן שהילדים בבית, תתייחסי לילדים. אם זה ארוחת צהריים, ערב ובוקר,
לא חשוב לילד כמה תורחת להכין לו איזה ארוחה של מעדנים. חשוב לו איך את מסתכלת עליו. איך את מעריכה אותו, איך אתה רואה את הילד שלך. אתה נותן חיוך לילד שלך לפעמים. אני רואה בן אדם מביא את הילד שלו לבית כנסת, טיפת חיוך, טיפת אהבה בעיניים של אבא אין לילד. למה, ריבונו של עולם? אני בן אדם מבוגר, אוהב שמחייכים אליי. לפעמים אני אומר לבן אדם, תחייך, תחייך. איזה כיף לראות אותך מחייך. נכון, יהודה? אתה מחייך, כיף לי. מישהו שמראה לי פנים אוהבות, אתה מראה לי פנים אוהבות, אני מרגיש הרבה יותר טוב, אני בן אדם מבוגר. תארו לכם כמה הילד שלכם ירגיש הרבה יותר טוב כשתחייכי אליו. חיוך של אמא. מה שלומך בן אהוב? מה שלומך בן יקר? היא תעבוד 3/4 שעה להכין לו את החביתה שהוא אוהב עם כל הקשקושים, אבל את היחס הנחמד והטוב שהילד רוצה, עוד מעט נראה מה הילד מחפש. עוד מעט נראה איך לבנות את האישיות של הילד בצורה נכונה. אבל זה החלק הראשון, אחים יקרים. אני הייתי אומר לכם ככה, אם הייתי בא לכם ומציע לכם הצעה הכי טובה בחיים שלי, זה קודם כל להשקיע בעצמכם, אתה קודם לילדים שלך, זה נכון, דיברנו על זה הרבה, על מידת הכעס, לשפר את עצמך, תשפר את האיכות חיים שלך, ויש את הכל בתורה, הכל יש בתורה. אני יכול להגיד לכם רבותי היקרים, שמי שילך איתי יד ביד, ובאמת ינסה להפנים ולשנן יחד איתי את החומר, הוא יבטל מליבו את מידת הכעס. לא הצלחתי להגיע לשם, אבל אני יודע שאפשר להגיע לשם. לא תכעס יותר. לא תכעס. לא תכעס בכביש, לא תכעסו על הילדים. אפשר להגיע לזה. אפשר להגיע למדרגה של אדם שמח בחלקו, ממש שמח בחלקו. אתה תהיה שמח בכל מה שאתה עושה בחיים שלך. אפשר להגיע כי התורה נותנת את כל הכלים לדבר. רק מה? צריך קודם כל להבין את החשיבות. אם אתה לא תבין את החשיבות שלך, כמה חשוב שאתה לא תכעס, אתה לא תשקיע בזה. לא תשקיע, לא תצליח. אבל אם תבין כמה יהיה לך טוב בחיים, בעולם הזה ובעולם הבא, אתה תשקיע הרבה מאוד כדי להגיע לזה. אותו דבר בחינוך הילדים. כשאנחנו נבין את החשיבות של הדבר, כמה חשוב להשקיע בזולת, דרך אגב, זה לא רק בחינוך הילדים. אם תשימו לב, זה מעגל אחד שלם שהוא בעצם נסגר. שלום בית. מה זה שלום בית? זה עניין של השקעה. עניין של השקעה. לשבת כל יום ולפרק את מה שיפריע לנו במהלך היום. לשבת ולדבר. יש אנשים שהשלום בית שלהם הוא לא בראש מעייניהם. לא כל כך מעניין אותו שיהיה לו שלום בית עם אשתו. לא מעניין אותך? כתוצאה מכך אתה לא תשקיע. לא תשקיע? אתה תסבול. לך יהיה קשה בחיים. לאשתך יהיה קשה בחיים. לא תשקיע, לא תקבל. אדם שמבין את החשיבות של מידות טובות, של ביטול כל הרעלים, הדברים הלא טובים שקורים לנו בחיים. השנאת חינם. שנאת חינם שאדם שונא את חברו. דרך אגב, שידעו, אתם יודעים מה העונש של שנאת חינם? אתה רואה בן אדם שהוא כעסן. אתה אומר מסכן, יו, כמה מסכן הבן אדם. אתה רואה בן אדם שיש לו שנאת חינם. אתה אומר, יו, איזה מסכן, הוא כל היום מקטר על אנשים. זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אתה חושב שנגמר, ואחרי זה שהוא מת מן העולם, יופי, ברוך השם, סוף סוף הוא ינוח. אתם יודעים מה כתוב בספרים הקדושים? בזוהר הקדוש כתוב, משהו היה פה, ככה הוא יהיה שם. ככה הוא יהיה שם. זאת אומרת, אם אתה כועס, אם אתה כעסן, אחרי 120 ביום המלאכים תופסים אותך, וזה, אתה מתעצבן עליהם, אבל כמו אתה לא יכול לעשות כלום כבר. אתה נשאר עצבני אחרי 120, חבר'ה. אם את אוהבת לצעוק על הילדים שלך, ואחרי זה על מישהו אחר, תדעי לך, אחרי 120, הצעקות יישארו אצלך. אם אתה רגיל לקנות בחברים שלך, אתה רגיל לקנות בחברים שלך? אחרי 120, וואי, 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 ואתה תמשיך לקנות בחברים שלך? יו, תראה. זה, תראה איזה מלאכים לוקחים אותו. שבשקט, אתה תשב שמה, אתה לא מגיע לך. אתם מבינים איזה הונס זה? בן אדם שהוא קנאי, בן אדם שהוא כעסן, בן אדם שהוא קמצן, בן אדם שהוא מלאך בא לתת לו סטי ככה, השתבח שמו וזה, אומר לא, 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 תשמור לאחר כך. קמצן, תאכל, תהנה. רוצים לקחת אותך לגן עדן, לטיול, אומר לא, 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 חבל על הדלק. אדם שקמצן בעולם הזה, יהיה קמצן בעולם הבא. אז חבר'ה, בואו נתחיל לתקן את הדברים, שנגיע אחרי זה מסודרים, שלא נגיע עם בעיות, אוי ואבוי. אז זה החלק הראשון, רבותיי יקרים, החלק הראשון זה החשיבות של הדבר. בואו תחשבו עם עצמכם, לא רק עכשיו בשיעור, תחשבו על זה עוד כמה רגעים אחרי השיעור, אולי גם מחר. הילדים שלכם זו השקעה הטובה ביותר בעולם. בילדים צריך להשקיע. בילדים שלנו צריך להשקיע. כשהילד קשה לו, ילד עובר משבר, אתה רואה את הילד בכעס,
אם היית רואה עכשיו את החבר שלך בכעס, היית אומר לו, בוא נדבר. מה יש על ליבך? מה מפריע לך? אולי אני יכול לעזור לך. אבל כשאתה רואה את הילד שלך כועס, כשהילד מתעצבן, כשהילד מרביץ מכות, כשהילד איבד את החשק שלו בלימודים, פתאום אין לך זמן בשביל הילד. למה אין לך זמן בשביל הילד? הסיבה היא מאוד פשוטה. אתה פשוט לא מבין כמה חשוב בשבילך לטפל בילד הזה. אז זו נקודה חשובה, רבותי היקרים. כשאדם מגיע לנקודה הזו, את ההבנה הזו והתובנה הזו, הילד שלנו ילווה אותנו כל החיים. כל החיים. אם הילד שלך יהיה חייכן כי הוא יראה אותך חייכן, אתה תראה חיוך כל החיים שלך. אם הילד שלך יהיה עצוב כי הוא ראה אותך עצוב, אתה תראה ילד עצוב כל החיים. אם אתה תראה, אם הילד שלך יהיה חלילה, ילד שלא אוהב ללמוד בגלל שהרסת לו את החשק ללמוד, הרסת לו את החשק, כי יש הורים שלוקחים את הילדים שלהם, והילד נולד נורמלי, הופכים אותם לילדים לא נורמליים. את טיפת החשק שיש לילד ללמוד, הרסת. אתה תסבול מזה. חוץ מהילד שיסבול, וזה הבן שלך, אתה תסבול. לא שווה לך ללמוד איך להתנהג לילד. אז זה החלק הראשון, אחים יקרים. אז זה ייתן לנו קצת הדרבון, ובעזרת השם עכשיו אנחנו נעבור לחלק השני. בסדר? אז זה החלק הראשון, כמו שאמרנו, שצריך, זה ההבנה שלנו בנושא של חינוך הילדים, כמה חשוב לחנך את הילדים. בחלק השני אנחנו נלמד איך לעבוד על חינוך הילדים. בסדר. אנחנו פשוט מחלקים את השיעור לשתיים, כי בהידברות הם רוצים לחלק את זה לשתיים, כי זה ארוך מדי. אנחנו ממשיכים כרגיל. שלום לכולם, כן. אני מצטער שזה משחק, אבל זה אין מה לעשות. יהודה. הקדמה? אוקיי. שלום לכולם. אנחנו נמשיך בנושא של חינוך הילדים. בפעם שעברה למדנו כמה חשוב להשקיע בילדים, כמה חשוב שנעשה מאמץ בשביל להשקיע בילדים. עכשיו אנחנו נתחיל בעזרת השם קצת מה זה חינוך. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. מה זה חינוך? יש כאלה שאומרים, הילד מה שהוא רוצה שיעשה, תן לו להחליט. אתם מבינים שזה לא נכון. מה זה תן לו שיעשה? הוא רוצה לקפוץ עכשיו מהגשר. הילד רוצה, הוא רוצה להכניס הילד שלו לחשמל. הילד רוצה, נכון? הוא ילד, אתה אבא, הקדוש ברוך הוא ציווה עליך לחנך אותו. לחנך אותו הכוונה, לכוון לו את הדרך הנכונה, כדי שיגיע לאן שהוא צריך להגיע. מאידך גיסא הגמרא אומרת, ילד שמאל דוחה ימין מקרבת. שמאל דוחה ימין מקרבת. מה זה שמאל דוחה ימין מקרבת? ישנם שני סוגי בני אדם. יש בן אדם שקודם כל אומר לא. אם אני יכול, לא. מה רצית? אחרי זה ישאל את מה, קודם כל לא. תבדקו את עצמכם. אני הייתי מציע לכל אישה ואישה לשים מכשיר הקלטה בבית. שימי מכשיר הקלטה, תראי איך את מתנהלת מול הילדים. אם אני יכול ללכת לזה? לא. מי זה? הוא? לא, לא. רגע, אולי, אתה יודע מה? תלך לפה ופה. כל הזמן, לא, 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 לא. ילד כזה מפתח הרגשה, אני זוכר את זה, מפתח הרגשה, או שאני אומר על עצמו, אני לא בסדר, משהו לא בסדר אצלי, או שפשוט אני באמת, ההורים שלי לא בסדר. מה, הכל לא? לכן אומרת, ויש גם הורים גם לא בסדר. הכל כן. כן, מה אתה רוצה נשמה שלי? בוודאי. אתה רוצה נעליים חדשות? בוודאי נעליים חדשות. מה, אתה באמת, אתה רוצה שניקח אותך לכל יום לבית ספר? אמאות? בוודאי ניקח אותך. אתה רוצה לקנות את זה? בוודאי. אתה רוצה מעדן? בוודאי. אתה רוצה זה? בוודאי, בוודאי, בוודאי. זה גם טעות גדולה מאוד. מאוד גדולה. למה? הרי יום יבוא והילד הזה גם יקבל לא. שהוא יתחתן עם אשתו, מה נראה לך? תגיד לו, בוודאי? מחבתי תיתן לו על הראש. מה זה בוודאי? תתחיל לעבוד, חביבי. מה זה בוודאי? מה, אתה חושב שאתה מקבל פה מה שאתה רוצה? פעמים כן, פעמים לא. אז זה אומרת הגמרא, שמאל דוחה. שמאל זה היד החלשה. תדחה אותו חלש. ימין מקרבת. לא וכן, לא וכן.
הלא חשוב מאוד, מאוד חשוב הלא. להגיד לא לילד, זה דבר חשוב מאוד. זה לא רק חינוך, תדעו לכם. חינוך שאתה מחנך את הילד עם בני אדם. אתה מחנך את הילד גם כלפי בורא עולם. ילד שרגיל לקבל כל מה שהוא רגיל, ותבדקו על ילדים מפונקים, הילדים המפונקים האלה גם מול הקדוש ברוך הוא לא יכולים להתמודד. כי כשהוא בא מול הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה להתחתן מהר. והנה הקדוש ברוך הוא לא שומע את תפילתו. מה? אני רגיל לקבל כל מה שאני... ממילא הוא פוגם ביחסים שלו עם הקדוש ברוך הוא. להגיד לו כל הזמן כן, זו טעות. לפנק את הילדים, עוד מעט נדבר על זה. הורסים את הילדים בידיים, הורס את הילד בידיים. אבא כזה יגיע אחרי 120, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, נתתי לך נשמה תאורה, אתה לקחת סכין ושחטת את הילד הזה. אני שחטתי את הילד? חס ושלום. אני יכול לעשות כזה דבר? יראו לו. קנית לו את המותגים הכי יפים. נתת לו את הבגדים הכי יפים, את הנעליים הכי יפות, קנית לו את האוכל. תמיד שהוא הלך עם הסנדוויץ' לבית ספר, הוא קיבל את הסנדוויץ' הכי יפה בכיתה. הילד הזה לא יוכל ללמוד תורה. המוח שלו יהיו במותגים, מה נראה לך? הילד שבא עם הסנדוויץ' ומתגאה על כל החברים שלו, הוא יוכל להיות מעמל בתורה, להיות תלמיד חכם? הוא לא יוכל, כי המוח שלו נמצא במותגים. מי הכניס לו את זה לראש? אתה! או האמא שמלבישה את הילדים שלהם כל מיני כיפה מתאימה לנעליים, שמתאימים לסוודר, שמתאים לעיניים, שמתאים לחולצה, שמתאים לזה. בבקשה, גברת. זה הילד שתקבלי. עם החלום שלך שהילד שלך יהיה ילד כזה שכל היום עומד מול המראה ומסדר את הכיפה שתהיה מתאימה למשקפיים, היום זה גם הולך עם המשקפיים. מתאים לה, אני ראיתי אחד, הייתי בשבת חתן, הוא בא עם עניבה צהובה, הוא שם משקפיים צהובות, הוא בא עם עניבה כחולה, הוא בא עם משקפיים כחולות, הוא בא עם עניבה שחורה, הוא עם משקפיים שחורות. חזק וברוך, זה עושה לך טוב, זה מה שאתה רוצה מהילד שלך? שזה מה שכל החיים שלו יהיו סובבים סביב השטויות האלה? בוודאי שלא. זה שטויות והבלים. מי הרגיל אותה לזה? אתה. אז אנחנו, כמו שהתורה מלמדת אותנו, אחים יקרים, יש לנו את שביל הזהב. שביל הזהב זה שמאל דוחה ימין מקרבת. אבל נקודה מאוד חשובה. כשאתה אומר לא, כשאתה אומר לא לילד, ואנחנו צריכים להגיד לו לא. הרבה פעמים להגיד לו לא. הילד רוצה ללכת למקום מסוים, לא יקרה כלום אם תיתן לו הסבר. קצר, אתה לא חייב להסביר לו את הכל. אני רוצה רגע להסביר לכם מה הילד מרגיש. אני אהיה הילד עכשיו, אוקיי? אתם תבינו מה אני מרגיש בתור ילד, אתם תבינו כמה חשוב לי שאני אבין גם למה. אני לא חייב להבין את כל הפרטים, אבל אני רוצה להבין שזה בא מאהבה ולא משנאה. תמיד אני אעשה הקדמה קטנה לפני כן. מה הילד, דבר הכי הכרחי לילד בעולם? מה הדבר הכי חשוב לילד בעולם? הכי חשוב. יותר מבית ספר, יותר מאוכל, יותר מכל דבר אחר. הוא רוצה סוג של הגנה. הילד הוא שברירי, הוא קטן, הוא לא יכול לעשות כלום. האבא והאמא נותנים לו הגנה. אני רוצה הגנה. אני רוצה שמישהו ישמור עליי. אם אני הולך לבית הספר ומישהו רוצה להרביץ לי, אני רוצה לדעת שיהיה לי למישהו לספר את זה שיגן עליי. וכך על זה הדרך, על האוכל שלי, על הבית שלי, על הפרנסה שלי, בכל מה שאני אצטרך, זה מישהו שעומד מאחריי. כרגע הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. לדעתי, היום גם מישהו שההורים שלו לא גידלו אותו בצורה נכונה, שזה דרך אגב אחת הבעיות הפסיכולוגיות הקשות ביותר היום. כל בעיות הדיכאון, כל בעיות החרדות, כל הבעיות שסביב העניין הזה, חלק ניכר מהדברים נובע מהורים שלא תמכו בילדים שלהם. אני ישבתי עם יהודי מסכן שסובל מפחד נורא והיום. הוא כעסן בצורה מבילה. ממש, יש לו בעיות קשות מאוד בשלום בית. והוא התחיל פתאום לספר לי שאף פעם ההורים שלו לא עמדו מאחריו. אף פעם ההורים שלו לא עמדו מאחריו. יום אחד הוא רב מכות ילד בשכונה, הרביץ לו, הוא נתן לו מכות, החזיר לו מכות, בקיצור, רב מכות כדרכם של ילדים. הוא מגיע הביתה ואומר, עכשיו אני אלך הביתה וספר לאבא שלי כמה הוא הרביץ לי מכות, ואבא שלי יטפל בו. לאו דווקא הרביץ לו, לפחות ידבר איתו. הוא מגיע הביתה ואבא זה אומר, עוד פעם אתה רב מכות? אתה תמיד מתחיל מכות עם ילדים. אתה אשם בזה שמרביצים לך מכות, למה אתה מתחיל איתם? זאת אומרת, המעוז הקטן שהיה לו, שבו הוא היה יכול להרגיש קצת חום ואהבה, קצת הגנה, נשבר. נשבר לו המעוז הזה.
אותו הגנה שאבא אמור לתת לילד שלו. אין לו את זה, אתה פשוט לוקח את הילד שלך ומשאיר אותו חס ושלום בלי עמוד שדרה. הוא פשוט ילד מסכן. ילד רוצה לדעת שאבא שלו אוהב אותו. ילד רוצה לדעת שאבא ואמא אוהבים אותו. אם את צעקת לילדים שלך היום, וזה קורה, לצערנו זה קורה הרבה, כי הילדים עושים בלגן והאמא חושבת שרק צעקות יפתרו את הבעיה, תדעי לך שהילד הולך לישון בהרגשה, אמא לא אוהבת אותי. אמא צעקה לה היום. אני אומר לכם את זה, אני זוכר את הילדות שלי. אני גם זוכר, אני שומע את הבת שלי, כשהאמא אומרת לה, לכי לישון. אמא צעקה עליי. טוב, אמא צעקה עליך, תלכי לישון. כן, אבל היא לא אוהבת אותי. למה היא צעקה עליי? הילד לא מבין שהצעקה זה סך הכל דבר רגעי. האהבה היא משהו הרבה יותר מתמשך. אז אם אנחנו נעשה את זה עוד ועוד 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 מה שיקרה לילד, הוא יאבד את כל הביטחון שלו. בדבר הכי חשוב בעולם. באהבה של אבא ואמא. שמעתי סיפור על רב בארצות הברית, שאותי מאוד הדהים. הדהים אותי. אני ראיתי אותו בסרטון, רב חסיד מהקהילה החסידית, עם זקן לבן, אני מעריך לפחות בן 80, מרצה מאוד מפורסם באמריקה ומרצה באנגלית, הוא סיפר סיפור מדהים, שלי הוא נתן את ההבנה כמה הכל תלוי בבית. הוא סיפר שהוא גדל באחת מהמדינות בארצות הברית, אני כרגע לא זוכר את השם שלה, במדינה הזו, איפה שהוא גר, לא היו יהודים. ההורים שלו שלחו אותו לפאבליק סקול. פאבליק סקול פירושו בית ספר ציבורי. ובית ספר הציבורי הזה זה בית ספר של גויים. המנהל גוי, הילדים גויים. זה תארו לכם שאתה לומד עם פורטוריקני, עם קושי, עם יפני, עם סיני, עם אמריקאי. גויים לחלוטין. והוא למד בבית ספר הזה כשאבא שלו עם זקן ובשבת הולך עם שטריימל ואמא שלו אישה חרדית למהדרין. לא היה בית ספר אחר. החוק באמריקה מחייב אותם ללמוד בבית הספר, אתה לא יכול לא לשלוח את הילד לבית ספר. והוא מספר שהגיע החג של הנוצרים, בחג הזה עשו בבית ספר הצגה, והמורה בחרה לקחת אותו בתור אחד המציגים. היא לא שמה לב לפרט שהוא יהודי, וזה לא חג של יהודים, וזה לא מתאים בכלל לכל המהלך, אז היא לקחה אותו ובחרה אותו בתור זה. והילד עשה מה שהמורה אמרה, והוא באמת השתתף בהצגה. יום למחרת המורה, בחדר מורים אמרו לה, תגידי, נראה לך נורמלי שאת לוקחת את היהודי הזה, הדתי הזה, ושמה אותו בחג של הנוצרים? היא אומרת, יואו. 5 דקות אחרי זה היא מקבלת טלפון מאמא שלו. אני חייבת לדבר איתך. היא כבר הבינה שהיא הולכת לתת לה על הראש, איך את עושה כזה דבר? את רואה ילד יהודי, איך את לא מתבייש לקחת ילד יהודי ולשים אותו בהצגה, והבנתי שהוא היה בהצגה בתפקיד ראשי? מגיעה אמא ואומרת לה שלום. רציתי לשאול אותך, נראה לך שזה הגיוני ששמת אותו בהצגה בתפקיד כזה וכזה ולא בתפקיד אחר כי הוא נמוך מדי בשביל התפקיד ההוא? זה לא מתאים, הוא היה נמוך מדי ולא ראו, ואני מפחדת שהוא יתבייש מכל הסיפור הזה ששמת אותו בתפקיד נמוך. המורה הייתה בהלם. צודקת, פעם הבאה אני אשתדל שהוא יקבל תפקיד יותר מתאים לגובה שלו. אבל היא אומרת, אני חייבת לשאול אותך, אני חשבתי שתבואי לשאול אותי, איך זה ששמתי את הילד בהצגה של חג, של חג של גויים? היא אמרה לה, לא, על זה לא באתי לדבר. אם אחרי כל מה שנתנו לו בבית, כל היהדות שנתתי לו בבית, כל החום והאהבה שנתתי לו בבית, הוא יבחר מקום אחר, אז אני כנראה לא יכולה יותר מזה בחיים. לא יעזור שום דבר. הוא אומר שההורים שלו שלחו אותו לבית ספר של גויים, ולא פחדו, כי הם ידעו, הילד הזה את הבית שלנו לא יעזוב. שום הנאה בעולם לא תשכנע את הילד הזה לעזוב את האבא ואת האמא ואת התורה היפה, המתוקה והחשובה שלנו. זה סיפור, רבותיי היקרים, סיפור אמיתי שאני שמעתי אותו מספר, את הרב הזה שהוא היום בן 80, ירא שמיים, צדיק, כנראה שלא השפיע עליו. אני לא אומר להשליך את הילד לפאבליק סקול, למקום, לבית ספר לא דתי, ולסמוך על הבית, זה לא הכוונה שלי. אבל יש פה מוסר השכל גדול. אם אני אתן לילד שלי, לבת שלי במקרה הזה, את כל החום והאהבה שהיא צריכה בחיים שלה, היא תדע בעומק נשמתה
אבא שלך אוהב אותך, ולא משנה מה שתהי. לא קשור לכלום. את מצליחה בלימודים, לא מצליחה בלימודים. את ילדה מופרעת או לא ילדה מופרעת. את ילדה ממושמעת או לא ילדה ממושמעת. לא משנה כלום. אני אוהב אותך. כל מה שאני יוכל לעזור לך בחיים שלי, אני אעזור לך. לא יהיה אדם עלי אדמות שיצליח לשכנע את הבת שלי, בוא איתי למקומות אחרים. את אבא שלה היא לא תעזוב אף פעם. אם הבן הולך לראות בשדות זרים, או רוצה ללכת לחברים, זה סימן שלא טוב לו בבית שלו. זאת אומרת שאתה או אם או אשתך גרמו לילד שהוא לא רוצה להיות בבית. למה הילד לא רוצה להיות בבית? לא נתת לו להרגיש בבית. אם אנחנו ניתן לילדים שלנו את מה שהם צריכים באמת, שנקבל אותם, אני עוד מעט אחדד את הנקודה הזו, שניתן להם את האהבה, לא משנה מה אתה, לא משנה מי אתה. אתה לא תצטרך עכשיו ללכת ולחפש מקום אחר כדי לעשות עליו רושם, כדי לקבל את מה שאתה צריך, קוראים לזה אהבה. אתם מבינים, אחים יקרים שלי? יהודה, אנחנו צריכים אהבה, יהודה. אתם מבינים את זה? אולי אתם לא יודעים את זה. כל אחד ואחד מכם, ללא יוצא מן הכלל, צריך שיואהבו אותו. ולפעמים אתה עצבני, כי מישהו פגע בך, חלק מהפגיעה זה כי הוא לא אוהב אותך. תארו לכם, אנחנו מבוגרים, אנחנו עוד איכשהו יכולים להתנהל עם העולם. הילד אין לו. יש לו את אבא, ויש לו את אמא. ממי אבא, ממי הוא יקבל אהבה אם לא מאבא ואמא? וזה אהבה שהיא בלי תנאים. אוי ואבוי לאבא, שייתן אהבה לילד רק אחרי שהוא מביא ציונים טובים, ולא ייתן לו אהבה כשהוא מביא ציונים רעים. אתם יודעים מה זה כואב לי? למה זה כואב לי? אתה לא עשית טעויות בחיים שלך? אתה לא אומר, תשמע, אני בן אדם. אז עשיתי טעות. למה הילד, אתה לא חושב שהילד שלך צריך אותך דווקא בזמן שהוא הביא ציון לא טוב? כשילד חזר הביתה עם ציון לא טוב, זה הרגע הכי נכון בעולם לקחת את הילד, לקחת אותו הצידה ולהגיד לו, תדע לך, אני אוהב אותך עכשיו יותר מכל, ועל זה שהתאמצת, אני אתן לך פרס. כי עכשיו הילד מרגיש חוסר ביטחון. אבא, עוד פעם, תהיה לי למשענת. זה הרגע שהילד צריך אותנו. זה נקודה, רבותיי היקרים. מצד אחד, צריך גם להעמיד את הילד במקום. ילד שמתחיל יותר מ... ילד צעק על אמא? או ילד צעק על אבא? הראשון שצריך לגונן זה הצד השני. חייבים להעמיד אותו במקום? על אמא לא צועקים ילד. יעשה טרור, ישתולל, לא תקבל כלום בדרך הזאת. אני אוהב אותך, אתה יכול להגיד לו את זה במילים? אני כועס עליך, אני אוהב אותך, אבל ככה לא תקבל כלום. זה תלוי בצד השני. אם הילד צועק על אבא, והאמא מיד, ולא משנה כמה האמא אוהבת את האבא, תעזבו רגע את השלום בית בצד. זה בשביל הילדים. בשביל הילדים. על אבא אתה צועק? במקום שתנשק לו את הידיים ואת הרגליים, על אבא אתה צועק? לא משנה כמה את מעריכה את בעלך. הילד צריך להעריך את אבא שלו. מה תגידי? עזוב אותך אבא שלך. על זה אומרת המשנה, ראה הלל גולגולת צפה על הנער. הוא הכיר אותו, זה היה גולגולת של רוצח. על זה, בעברית אני אגיד, על זה שאתה רצחת, רצחו אותך. ועל, ומי שרצח אותך, סופו שגם אותו ירצחו. מידה כנגד מידה. את חושבת שאת תגידי לילדים שלך שהאבא שלהם לא בסדר וזה לא ירדוף אחרייך בסוף? בסוף זה יגיע גם אלייך. כי אם אבא לא בסדר, אז גם אמא היא לא בסדר. אבל אם אבא שומע שמזלזלים באמא ומיד קם, ככה מדברים לאמא? בחיים אתה לא מדבר ככה לאמא. לעולם לא. מה תגידו? זה מפחיד את הילד. אדרבה ואדרבה. טוב מאוד שיפחד. זה כמו שהילד בא להכניס ילד את היד שלו לחשמל. מה תגיד לו? נשמה שלי, חשמל זה לא בריא. אז הוא פעם הבא יגיד, יאללה, בריא לא בריא, בוא ננסה. אבל אם אתה צועק לו, חשמל! חשמל זה מסוכן. לא נוגעים בחשמל. אתה מיד קם ומזדק? הילד יודע, בזה אני לא מתעסק. זאת אומרת, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אבל גם כשאתה... עוד מעט נדבר על מה לא לתת לילד. איזה נקודות חשובות לא לתת לילד לעשות. אבל... הלא חייב להיות לא. אם הילד עכשיו מתחיל לאכול, דרך אגב,
שסיפרתי לכם על הכבוד שהאימא נתנה לאבא, מרן הרב רבנו עובדיה יוסף, אתם יודעים כמה הילדים שלו מעריצים אותו, רואים את זה, מעריצים אותו, כן? מה אתם חושבים, שזה קרה סתם? האימא, כך מספרים, שהייתה מניקה את הילדים ומאכילה את הקטנים, ואבא היה לומד, הייתה מספרת לבנות שלהם, הבנות שלהם זכו להתחתן עם תלמידי חכמים, אמרה לבנות שלהם, אתם רואים איפה שאבא יושב? האדמה שאבא יושב עליה, לכו תנשקו את האדמה. לכו תנשקו את הרצפה. זו אותה רצפה שאבא יושב עליה. אז מה תגידי, גברת יקרה? אבל בעלי זה לא הרב עובדיה. נכון. אבל בשביל הבן שלך, בעלך צריך להיות הרב עובדיה. כן. איש אמו ואביו תיראו ועת שבתותיי תשמורו. את אומרת, השווה הקדוש ברוך הוא מורה שמיים למורה אביים. מורה אביים. אדם צריך לפחד מאבא ואמא שלו כמו שהוא מפחד מהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. והרבה תלוי גם איך אנחנו. אם אתה את חס ושלום צועק על אשתך ליד הילדים, יש מריבה, יש ויכוח, כנס לחדר, לעולם לא ליד הילדים. אתה צועק על האמא ליד הילדים, ואחרי זה אתה מתפלל, למה הילדים לא שומעים לכל האמא? הילדים ראו איך שהאבא מזלזל, אמרו, אם האבא מזלזל, גם אנחנו נזלזל. כנראה שיש לה משהו לא בסדר לאמא הזאת. זאת אומרת שבקיצור, עשית נזק. הפיך. אפשר לתקן את זה. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, רבותיי היקרים, מאוד מאוד חשובה. ישנו דבר, רעה חולה הייתי קורא לזה. קוראים לה מידת הגאווה. מידת גאווה של אבא ואמא, של שני ההורים ביחד. מידת גאווה שכל אחד רוצה שהבן שלו יהיה מינימום הרב עובדיה של הדור הבא. מינימום. מינימום הרב עובדיה של הדור הבא. זה בסדר שאתה רוצה. קודם כל, מי אתה שצריך הבן כזה? מה אתה מחזיק בעצמך הרב עובדיה של הדור הבא? כאילו, מה אתה? תגיד תודה, נולד לך ילד, נורמלי, א', ב', ג', ד', משחק כדורגל, שובר כלים. בסדר גמור, ילד שלי, ברוך השם. אתה רוצה להתפלל, תתפלל, אבל אל תצפה לציפיות, כי יש תמיד אכזבות. זה א'. הילד נולד, והוא מפתח ציפיות. והילד, כדרכם של ילדים, מתחיל לעשות בלגן. הרב עובדיה, אתם יודעים שבחיים שלו לא משחק כדורגל, לא בעט בכדור. הוא נולד ילד מיוחד, נשמה מאוד מיוחדת. הוא בהפסקות היה לוקח את הילדים וקורא להם, בוא צדיק, בוא נעשה חידונים. היה עושה להם תשבצים, חידונים, שאלות, כל מיני דברים מעניינים. הילדים שלו אומרים, עזוב אותך, עובדיה, תן לו משחק כדורגל, תן לו משחק גולו, תן לו משחק, מה כדורגל ממשל עליכם, לא חבל על הזמן, בוא נלמד עוד משנה. טוב, השתבח שמו, הרב עובדיה, מי שקורא סיפור הזה, אומר, יאללה, בן שלי, השתבח שמו, אני אשקיע בו. ואז, להפתעתו, הוא מגלה יום אחד שהבן שלו משחק כדורגל. בועט בכדור. בוא נמר. לך תלמד משניות. תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה רוצה מהילד? מה אתה רוצה מהילד? תן לילד לשחק, תן לילד לשבור, תן לילד להתפרק. למה כשאתה היית ילד, לא היית שובר? זו רעה חולה ששורשה במידת הגאווה. כל אדם מצפה שהבנים שלו יהיו גדולי הדור, כי הוא חושב שמגיע לו גדולי הדור. ומה קורה? הילד לא תמיד עומד בציפיות. לא יצא גדול הדור. מה לעשות? שהילד לא יצא גדול הדור. ואז הוא מאוכזב מהילד. אני אתן לכם דוגמה קלאסית. לכל אותם ילדים שיצאו לתרבות רעה, אני אסדר לכם את הסדר, תראו מה קרה שהילד הזה יצא לתרבות רעה. תקשיבו טוב איך ילדים יוצאים לתרבות רעה. תשאלו אותי אם למדתי חינוך ילדים? למדתי תורה. גדלתי בעולם התורה. מה שהעיניים שלי ראו, אני חושב שזה הרבה יותר מחינוך ילדים. מה שאני הרגשתי בתור בן אדם. אני אספר לכם איך ילד יוצא לתרבות רעה. בדרך כלל מה שקורה, הילד לא כל כך מוכשר בלימודים. אתם יודעים שלא כל הילדים יש להם ראש טוב בלימודים? אתם מבינים את זה? רבותיי יקרים, ילד אמור ללמוד 8 שנים. 8 שנים. אנחנו מבינים שלא כל ילד יכול לשבת 8 שנים וללמוד ולהקשיב למורה, כן המורה. לא כולם יכולים. אנחנו צריכים להבין, אחים יקרים, שישנם ילדים שאין להם מוח מספיק חריף להבין את מה שהרבה והמורה אומרת. אין להם. הקדוש ברוך הוא לא נתן להם. אז כיתה א', כיתה ב',
המורה מבין, רואה את הילד צד בעייתי, מלטף אותו, עד שהוא נופל על המורה שלא מסתדר לו. אני אומר לכם, ככה התהליך, קחו את כל הילדים עכשיו שמסתובבים ברחובות, תאספו אותם אחד על אחד, עד שהוא נופל על רב או משגיח או מישהו שלא מבין את הבעייתיות של הילד. יש ילד עכשיו שיושב בכיתה וכל היום חולים. מסתכל פה, מציק לילדים, מקשקש מזה, קורא כל מיני פשקבילים, כל מיני דברים. אז יש רב, מה אומר בליבו? אומר, מסכן הילד הזה. ברוך השם שהוא יושב בכיתה. לך תדע ברחוב מה היה עושה. ויש מורה אומר, חוצפה, בושה וחרפה, מה זה הילד? מתחיל לריב עם הילד. מה הילד עושה? משעמם, לא מתחיל לעשות בעיות. קוראים להורים. ההורים שומעים את הילד, וההורים חוזרים הביתה, מאוכזבים. הילד שלי לא מוכשר כמו שחשבתי. איפה נפלנו בחינוך הילדים? לא נפלת, יהודי יקר. הקדוש ברוך הוא נתן לך נשמה מסוימת. למה אתה קורא לזה נפלת? לא קיבלת נשמה של הילד כל כך מוכשר בלימודים. אז מה? אז מה? אז זה לא נשמה? זה לא שכר? זה לא נחת רוח לקדוש ברוך הוא לחנך את הילד הזה? ואז הילד הזה ממשיך מדחי אל דחי, אבל דבר אחד, דבר אחד הילד הזה מרגיש. ההורים שלי לא מאוכזבים ממני. לא אוהבים אותי. במיוחד אתם תראו שזה קורה למי שיש אחים טובים, אחים אחרים טובים יותר. יש שני בנים, אחד ילד, שעון, הולך, ואז אומרים לו כל הזמן, למה אתה לא כמו שמעון? למה אתה לא כמו שמעון שיושב ולומד? למה אתה לא כמו ההוא וההוא וההוא? הבן אדם תמיד מתחיל להרגיש סוג ב'. אתם יודעים מה קורה לילד הזה, צדיקים? הוא מרגיש סוג ב', הוא מרגיש שלא אוהבים אותו, הוא מרגיש לא יוצלח. ומה ילד רוצה? ילד רוצה אהבה. ילד רוצה אהבה. אז הוא מתחיל לחפש אחר האהבה, הילד הזה. בבית ספר הוא לא מקבל. הרב בתלמוד תורה לא נותן לו אהבה. אתם יודעים מי נותן לו אהבה? החבר בשכונה. החבר בשכונה אומר לו, בוא תשמע אחי, עזוב אותך, בוא תראה, יש לי פה טלפון, בוא אני אראה לך כמה משחקים. סוף סוף מישהו אוהב אותי. תראו, ילד מישהו אוהב אותי. והילד הזה סוף סוף קיבל את מה שהוא חיפש, הוא קיבל את האהבה שהוא חיפש. הוא מגיע הביתה, תקשיבו טוב מה שההורים עושים, איך ילד יוצא לתרבות רעה. הילד מגיע הביתה ואומרים לו, יוסי, תלך להתפלל. אין לו חשק להתפלל, הילד. עוד פעם לא הלכת להתפלל, עוד פעם איחרת לתפילה, וזה מדרדר ומדרדר. וההורים לא מבינים שהם מדרדרים את הילד. הם מאוכזבים מהילד, וכתוצאה מהאכזבה הזאתי, כתוצאה מהאכזבה הזאתי, הילד פשוט בורח למקום שמרוצים ממנו. הילד בשכונה, החבר בשכונה, מחבק אותו ומנשק אותו, גם אם הוא לא הלך להתפלל. אז הוא אומר, תראה, כמה כיף לי אם אני אצליח לברוח מהתלמוד תורה ולשבת עם החבר בשכונה, למה הוא אוהב אותי, הוא מבין מה אני חווה. בעצם את מה שאבא שלו היה אמור לתת לו, את מה שהאימא הייתה אמורה לתת לו, נתן לו החבר בשכונה. והחבר בשכונה גם מלמד אותו דברים אחרים. הוא גם מלמד אותו כל מיני דברים לא טובים. והוא מראה לו באינטרנט דברים מסוימים. מה יעשה הילד ולא יחטא? לא טוב לו אצלכם בבית? אם לא טוב לו אצלך בבית, הוא יחפש מקומות אחרים. זה היה השלב השני. השלב השני היה שמאל דוחה ימין מקרבת. אדם עכשיו רוצה. קיבלת ילד במתנה, תדע לך. אסור לעשות אותו מפונק ואסור לעשות אותו מסכן. צריך את שביל הזהב. שביל הזהב זה אומר, אתה אומר לא, אתה מסביר לו. אם אתה אומר לילד שלך, אני לא רוצה שתסתובב עם חבר פלוני, תגיד לו למה. תגיד לו למה, כי הילד לא מבין, יש לי חבר טוב שטוב לי איתו, נעים לי איתו, איך? אתה מנחית לו רע, אל תסתובב. אוקיי, אתה גיבור עליו עכשיו. הוא ילד קטן, הוא קצת יגדל, לא תראה אותו, מאחר אגב הוא ילך ויעשה את זה. מה עשית בזה? מה עשית בזה? אתה אומר לו לא, שב ותשכנע אותו. וכמובן הנקודה הזאת היא לא להיות מאוכזב מהילדים. לא להיות מאוכזב מהילד. הילד בוחן אותנו בעיניים. הוא חוזר עם מבחן. אני רואה את הילדה שלי חוזרת עם מבחן. קיבלה, לא משנה איזה ציון, לא מאה. העיניים שלה נשואות אליי. איך אבא יגיב? עכשיו תבינו, תחזרו רגע לילדות שלכם. הילד למד למבחן.
שלושה, ארבעה ימים. במבחן עצמו הוא טרח. מה הוא חשב כל הזמן במבחן? מה הוא חשב בשלושה ימים שהוא הכין את המבחן? אתם יודעים מה הוא חשב? מה אבא יגיד על הציונים שלי במבחן? אבא או אמא? הוא ארבעה, חמישה ימים מתהלך לו במחשבה שלו, אני אצליח במבחן, אני אבוא לאבא ואמא, אני אראה להם את הציון, הם ישמחו או לא ישמחו. הוא שלושה, ארבעה ימים מתכונן לרגע הזה, והנה הוא הגיע הרגע, ואת מסתכלת על המבחן ואומרת, מה זה? מה, לא ידעת את התשובה הזו? אתם מבינים מה אתם עושים לילד? אתם מבינים מה אתה עושה לילד? אתה בעצם מוריד לו את הטיפה, את ההשקעה שלו. הילד השקיע מסכן. נתן תשובה אחת מתוך 100 תשובות. אחד. תן לו נשיקה על זה. תדרבן אותו אחר כך. תקח אותו, תדרבן אותו אחר כך. וזה יהיה בשלב השני. עכשיו לחלק השלישי. שלום לכולם. אל תצחיקו אותי. נו, מה אני אעשה? זה, איך אומר, איך היה שיר פעם, זוכר כל ה... אדם נולד, שחקן, שחקן, כולנו שחקנים, מה נעשה? טוב, עכשיו, שלום לכולם. בסדר, תגיד לו שחרגתי 5 דקות, מה קרה עכשיו? תסתדר איתו עם זה, תרגיע אותו. מקסימום תוריד... שלום לכולם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם הייתי בא אליך עכשיו, אתה יהודי יקר, יהודה, הייתי בא אליך, אומר לך, שמה, יש לי פה בקשה גדולה משלך, יש לי פה יהודי אחד, מאוד מוכשר, מאוד טוב, הוא צריך קצת שתחזק אותו. אתה יכול לקחת אותו אליך לשבת? הוא לא כל כך שומר תורה ומצוות, הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. תעשה לי טובה, יהודי יקר, אני שולח לך את היהודי הזה, תעשה לי טובה, תן לו קצת הסברים, תן לו קצת זה, תעזור לו קצת, יש לו גם קצת בעיות בשלום בית. מה יהודה אומר? עליין הוא על הרסי. שבת עליי, מכין לו שולחן. איזה יין אתה אוהב? קוברנה זה שנת 1950, אני מביא לך, מארגן לך קוברנה, מארגן לך צלחות יפות, משובחות, מגיע, פותח את הדלת, אהלן, שלום עליכם, ברוך הבא. למה אתה מחייך אליו ולאשתך אתה לא מחייך ככה? בעיה ראשונה. בסדר, נוותר על זה הפעם. ואז החבר הזה מגיע, היהודי היקר הזה מגיע אליך לשבת, ואתה לוקח אותו לבית הכנסת, אומר לגבי, תסדר לנו מקום טוב, שיהיה ליהודי נוח, אנחנו עכשיו בעזרת השם נחזק אותו, יהיה צדיק יסוד עולם, בזכותי. בזכותי אני אזכה אותו. ואז מגיעים לשולחן שבת, ואתה מתחיל להראות לו כמה השבת יפה, מה זה שבת מתוקן עדן. באמת, שבת, 1 מ-60 מגן עדן. אני מרגיש בשבת יותר גבוה ב-10 סנטים. היה את המורה כזה, אני לפעמים מרגיש יותר גבוה בשבת. אני לא שם, אין לי עקבים. זה, אבל חשבתי פעם שאולי נשים עקבים, אבל גם בלי עקבים. אני מרגיש גבוה. מרגיש, באמת, שתבח שמו גן עדן. מה זה גן עדן? תענוג. ואז אתה מתחיל להסביר לו כל השבת. איזה תורה יפה יש לנו, כמה הקדוש ברוך הוא טוב, וכמה הוא מקסים, וכמה הוא אוהב אותנו. ואתה מסביר לו על מעמד הר סיני, איך שקיבלנו את התורה במעמד הר סיני. וכל, אתה עושה לו סמינר קטן, כל השבת אתה מחזיר, ושירי שבת, אתה שר, אתה לא אוהב לשיר, אבל אתה שר לו, ועושה לו מקמים, ומביא לו זה, אפילו מביא פייטן אם אתה יכול. העיקר שיהיה לו שבת מנוחה. את כל המעדנים בשבת אתה מסדר בשבילו. וכינוחים, איזה עוגות, עוגת פרווה, עוגת קצפת, עוגת וניל, עוגת תפוחים, עוגת זה ועוגת זה, ואחרי זה יין כיד המלך וויסקי. העיקר שיהודי הזה, בעזרת השם, יחזור בתשובה. אה? איזה השקעה? השתבח שם. מוצא שבת? נו, איך היה? תאמין לי, אני רוצה להיות כמוך. כזאת שבת, בחיים לא הרגשתי. אני רוצה להיות כמוך. תשמע, אחי, שבת הבאה אתה אצלי עוד פעם. למה? מה שנקרא, לסגור את הפלומבה, שלא יעשה בלגן. ואז שבת הבאה עוד פעם. ואתה מספר לו סיפורי צדיקים, ואת כל הדרשות שאתה יודע, ומאמרי חז"ל, העיקר, שיחזור בתשובה. ואתה כל הזמן רק מראה לאשתך, בוא'נה, שנראה לו שהשבת היא תמור, אז כל הזמן אתה מחייך לאשתך, ויגיד, בוא'נה, איזה יופי, תראה הדתיים האלה, כל הזמן חיים לנשים שלהם. והכל בשביל מה? בשביל להחזיר אותו בתשובה. וככה, אחרי חודש הוא מתקשר אליך, הוא אומר, שמע, שבתות שלך אני לא יכול, אני יכול לבוא עוד שבת? מה אתה שואל בכלל? אצלי, ועוד שבת, ועוד שבת, אני מכיר הרבה אנשים כאלה. גם אני עושה את זה. אם יש לי אפשרות לארח בשבת, באמת זכיתי, היה יהודי אחד שהיה קשה לו לשמור שבת, לא היססתי. הוא היה בעל השיעורים שלי, אומר לי, הרב, שבת אני לא יכול. אמרתי לו, שבת אתה אצלי. אתה אצלי בשבת. אני אראה, וברוך השם,
עוד שבת ועוד שבת, וכל שבת הייתי מתקשר אליו ואומר לו, אתה אצלי, אתה אצלי, אתה לשמור אותו חזק, לגמור, לסגור עליו את הפלומבה. עד שהבנתי שהוא בסדר והוא כבר... ובא בשבת, כל השבת עשיתי לו שם דרשות והרצאות ושיעורים, ובוא נשיר שירי שבת, בוא נלך לשירת הבקשות, הייתי, הוא היה אוהב ערק. קניתי לו במיוחד, אני לא שותה ערק, קניתי לו במיוחד ערק בשבילו. מה זה לא עשיתי בשבילו, ברוך השם היום הוא שומר שבת. אתם יודעים כמה מוסר השכל יש בסיפור הזה, אחים יקרים? תגידו לי אתם, בילדים שלכם אתם גם משקיעים ככה? את מה שהשקעת באותו בן אדם שלא שומר שבת, חצי מזה אתה משקיע בילדים שלך? כשהילד שלך בא הביתה, בביתך הביתה בשבת, אתה עושה לו סעודת שבת שירגיש שהשבת היא הדבר המתוק ביותר עלי אדמות? למה לילד שלך לא מגיע ריבונו של עולם? למה כשבא בן אדם מבחוץ, ואתה אומר, בוא נה, אני אקרב אותו לעם ישראל, אני יכול לתת את הנשמה בשביל זה, להשקיע בו ולדבר איתו ולהחזיר אותו, ובן אדם, אני אומר לך, אני יושב פה שעות. היה לי בן אדם, אומר לי, יש לי שאלות על הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, אני שלך. אני שלך, אני אענה לך על כל השאלות שתרצה, רק תבוא. 3 שעות ישבתי איתו ודיברתי איתו. להחזיר אותו לאבא שבשמיים. רבותיי היקרים, אם אנחנו היינו משקיעים בילדים שלנו, את מה שאנחנו משקיעים, גם אתם נשים יקרות. אם עכשיו תבוא אלייך איזה מישהי שאת צריכה לקרב אותה על כיסוי ראש או על דברים אחרים, מה זה? תשמע שלי, מחבקת אותה, מנשקת אותה, צדיקה שלי, בוא נעשה הפרשת חלה, בואי נעשה זה. גברת, לפני הצדיקה שלי עם החברות שלך ועם אנשים בבחוץ, הבנות שלך קודם. הבנות שלך קודם. את מסבירה עכשיו לאישה מבחוץ כמה חשוב צניעות, נכון? אתה יודע להסביר לדעים שלך בחוץ. למה לבת שלך בבית אתה לא מסביר קודם? עזוב אותם בחוץ, אני ערך הקודמים. רבותיי יקרים, זה עוול. הילד שלי, זה לא פייר שאני עכשיו, ותדעו לכם, אני התחלתי משפט, זה לא פייר שאני עכשיו ישקיע במישהו מבחוץ שהילדים שלי בבית מחכים לאהבה וחום ממני, להסברים ממני. לקחתי את הבנות שלי יום אחד לפארק לאומי, עשינו סיור, דרך אגב, זה הצעה מצוינת. אתם לא יודעים כמה זה מחזק את הביטחון העצמי ואת הקשר בין אבא לבת, אבא לבן. קח את הילד להליכה. עושה, לקחתי את הבת שלי, זה אמרתי לה, ביתי היקרה, כל השאלות שלך על הקדוש ברוך הוא, וילדה, אתם יודעים, היא לא אמורה לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא. שלי עכשיו, אני אלך על כל השאלות שלך. היא התחילה לדבר איתי, ילדה בת 12. היא אומרת לי, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז למה ככה? ואיך יכול להיות שהוא ברא את העולם ברגע אחד את כל זה? ילדים, דברים שילד לא מבין, אין לה שכל להבין. כל כך שמחתי. אמרתי, תודה רבה שיש לי אפשרות, אני מסביר את זה להרבה אנשים מבחוץ, שהקדוש ברוך הוא נתן לי את האפשרות להסביר את זה לבת שלי. עשיתי לה שיעור באמונה, עשינו שעה הליכה, ולא רציתי שהשעה תיגמר. היא כבר אמרה לי, אבא, אני עייפה, רצה ללכת הביתה. הרגשתי שבעצם עכשיו זו, בעצם זה השיעור הכי חשוב שלי בחיים שאני מוסר. לבת שלי. הבת הזאת היא בעזרת השם תתחתן, הלוואי שאזכה והיא תזכה להתחתן עם בעל תלמיד חכם. והבת הזאת יוולדו לילדים תלמיד חכמים. אני בשיעור עכשיו שיעור מוסר שנותן לבת שלי. וכמובן עם בדיחות. לא, מי רוצה לשמוע כזה שיעור מוסר? דבר איתה בחום, באהבה, מתוקה, חמודה. תספר לה בדיחות, תספר לה זה. תצחיק אותה, שיהיה לה כיף לשמוע לקדוש ברוך הוא. השקעתי שעה בבת שלי בשיעור של באמונה. זו הייתה ההשקעה הכי טובה שלי בחיים. זה היה השיעור הכי חשוב שאני נתתי בחיים שלי. כי זה הבת שלי. זה ההמשכיות שלי בעולם. רבותיי היקרים, אני שואל אתכם, כל אחד ואחד מכם מוכן להשקיע שעות על גבי שעות באנשים אחרים כדי להסביר להם כמה חשוב שלא לכעוס? כשאתה רואה עכשיו בעיות בשלום בית, אפילו שאתה לא מומחה גדול בשלום בית, אבל אתה לוקח אותו הצידה ואומר לו, תשמע נשמה, תכבד את אשתך, תעשה ככה, תעשה ככה, אתה מוכן, אתה נותן מהזמן שלך למישהו אחר. למה כשהבן שלך רב עם הבת שלך, או עם האח הקטן שלו, אתה לא קורא לבן שלך ועושה איתו שלום בית עם אח שלו? למה? אתם יודעים למה? כי אנחנו מקבלים אותו בתור מובן מאליו. אני פגשתי פה יהודי אחד. זה לפי דעתי עיקר העיקרים של החינוך ילדים. אני יכול למד אתכם טריקים בחינוך ילדים. הילד עצבני או לא עצבני, הזמן לא ירשה, אבל אני אתן לכם משהו הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. תקשיבו, סיפור שסיפר לי פה יהודי שהוא רב בישיבה. היהודי הזה סיפר לי,
ראיתי את הבן שלו מסתובב פה. אז הוא בא אליי ואמר לי, הבן שלי נהנה מהשיעורים שלך. אמרתי לו, מה הבן שלך עושה בשיעורים שלי? הוא לא אמור להיות בישיבה? שיעורים בצהריים, שעות היום. זה ילד בגיל של ישיבה. מה הוא עושה פה בבית המדרש? זה כולל אברכים? ואז הוא אומר לי, תשמע, הילד הזה בירידה. אתה תראה אותו, ילד, נראה ילד בן תורה, הכל. הילד הזה בירידה. אין לו חשק ללמוד. קורה שילד אין לו חשק ללמוד, אתם מבינים את זה? זה מפריע לי מאוד שאבא לא מבין את הילד שלו, שאין לו, אין לך, הילד חשק ללמוד, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה מהילד? שחק איתו, תן לו לשחק משחקים, כרגע הוא לא רוצה ללמוד. בכוח לא תצליח. בכוח לא תצליח, תגרה אותו כן, תגרה אותו ללמוד כן, בכוח לא תצליח. הילד כרגע אין לו חשק ללמוד, תקבל אותו כמו שהוא, קח אותו. תראו מה סיפר לי אותו אבא. הוא רב בישיבה, הוא רב בישיבה. הוא מקבל טלפון מהרב של הצדיק הזה בישיבה, של הילד שלו, ואומר לו, תשמע, הילד בירידה. הוא לא משתתף בשיעורים, הוא עם החברותות לא כל כך מסתדר, יש משהו עובר על הילד. לקח את הילד, הוא גילה שהילד התחיל לשם סיגריות. יש כזה משבר בגיל מסוים, שהילד קצת משעמם לו, הוא רואה איזה מישהו מעשן סיגריות, הוא אומר, אולי זה יספק לי את הכיף שמחסר לו, מה שהתחיל לשם סיגריות. אתם יודעים מה שעשה אבא הזה? 3 חודשים, הוא יצא מהעבודה, לקח חופש מהעבודה, סגר את הבסטה של הזה, אמר להם, אני לא מגיע. תקשיבו, אחים יקרים. 3 חודשים, יום-יום לקח את הילד שלו, קודם כל התחיל איתו טיול בפארק. סיבוב, בוא נטייל אני ואתה. כל הטיול הזה, הוא רק סיפר לו סיפורים, סיפורי צדיקים. לא למד איתו, לא גמרא, לא משניות, לא הלכות, לא פלפולים, כלום. רק סיפורים. שילד אוהב. סיפור על זה ועל הבעל שם טוב ועל הרבה בסלי ועל רבי עקיבא איגר ועל זה ועל דה ביהודה ועל החזון איש ועל החפץ חיים. סיפורי צדיקים, סיפורי צדיקים. הוא אומר, הייתי קורא בלילה סיפורי צדיקים כדי שיהיה לי מה לספר לילד ביום. טיול בלילה. אחרי הטיול בפארק, אומר לו, אתה רוצה קצת ללמוד? אם הילד אומר כן, אז יושב איתו חברותה, הוא יושב איתו חברותה ולומד איתו. ברמה של הילד. הילד אין לו חשק ללמוד, רוצה לשן סיגריה, אומר בוא נצא איתך לשן סיגריה. 3 חודשים. הוא נהפך להיות החבר הכי טוב של הילד. היה עושה איתו טיולים, לקח אותו לצפון, טיול ג'יפים. מה הילד רצה, נתן לו. הוא קנה את הילד, את הבן של האבא, את הלב של הילד. לילד הזה היה משבר. המשבר הזה בסופו של דבר עובר. השאלה היא כמה הוא ייפול במשבר. הוא שמר שהילד לא יתרסק בזמן המשבר. שהילד יהיה יציב. אחרי 3 חודשים, הילד אמר לו, אבא, אני חוזר לישיבה. אבא, אני רוצה להיות תלמיד חכם. הילד הזה חזר במלוא הכוח, במלוא המרץ, והוא חזר לעבודה שלו. זה אבא, בשבילי הוא דמות מופת. זה לא חוכמה להיות אבא של גאון. כשאתה כל הזמן אומר, הילד שלך הוא גאון, הילד שלך הכי טוב בישיבה. חזק וברוך, כל אחד יכול לעשות את זה. כשהילד שלך בירידה, כשהילד שלך התחצף לאמא או התחצף לרב, עכשיו נראה אותך אבא, עכשיו נראה אותך אמא, עכשיו נראה אותך מתעלה, לא מתאכזב מהילד. לסיום, דבר מאוד קטן, מאוד חשוב. לפעמים אנחנו אומרים לילד, למה אתה מפריע? למה אתה עושה בלגן? אני רוצה שתדעו דבר פשוט. למה אתה לא מתכונן ללימודים? למה אתה לא מתכונן למבחנים? תדעו לכם, אחים יקרים, כל ילד וילד יש לו את הגנים של אבא שלו ואמא שלו. יש דבר אחד שלא אבא ולא אמא קובעים, זה הנשמה. עולם הנשמות בעולם העליון זה כמו אילן. האילן יש לו נשמות יותר גבוהות. אדם הראשון, בוא נגיד ככה, אדם הראשון, אדם הקדמון בלשון המקובלים, זה כל הנשמות של עם ישראל הוא באדם הראשון. יש נשמות מעולם גבוה יותר, יש נשמות מעולם נמוך יותר. הקדוש ברוך הוא מחליט לכל ילד וילד מאיפה להביא את הנשמה. יש ילד שקיבל נשמה מעולם גבוה מאוד, יש ילד שקיבל נשמה מעולם נמוך. יש ילד שהתפקיד שלו בעולם זה לא להיות גאון בתורה. התפקיד שלו זה לתמוך בתלמידי חכמים. אתה לא יודע מה התפקיד של הילד. לעולם, אל תאשימו את הילד שלכם למה אין לו שכל. למה הוא לא מצליח? ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. אתה יכול לדרבן אותו. אבל תדע לך, אם אתה מוכזב מהילד, אתה פשוט כופר במתנה שקיבלת מהקדוש ברוך הוא. אל תעשו השוואה לעולם בין שני ילדים. זה עוול. יש ילד שאוהב ללמוד.
יש לי בת שמאוד אוהבת ללמוד. והשנייה לומדת, אבל היא לא אוהבת ללמוד. אתה לא יכול לעולם לעשות השוואה ביניהם. זאת היא קיבלה מתנה, וזאת היא קיבלה מתנה. ואידך גיסה, אחת אוהבת לבשל, השנייה לא אוהבת לבשל. אני יכול להגיד לה, למה את לא אוהבת לבשל? הקדוש ברוך הוא לא נתן לה את החוש לבישול. לשנייה הוא נתן. זה כמו שאני אבוא למישהו ויגיד לו, תגיד לי, למה אתה לא בגובה שלי? למה אתה לא בגובה שלי? למה אתה נמוך ממני? תגיד לי, אתה נורמלי? מי נתן לו גובה? הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? לך אליו. אותו דבר זה שכל. אל תהיו מוכזבים מהילדים, כי לא הם קובעים את גודל הנשמה שלהם. בורא עולם בכבודו ובעצמו קובע את גודל הנשמה. זה לא הכל, אבל זו התחלה טובה. אז בואו נחזור היום הביתה. בואו נחזור היום הביתה. וניקח את הילדים שלנו. ניקח את הילדים שלנו. קודם כל נקבל אותם כמות שהם. נקבל אותם כמות שהם, זה אומר, כל ילד בדברים הטובים שלו. אני אמרתי לכם, בנושא של שלום בית, כמה אהבה קיבלת היום, אה? איך אפשר לאהוב את האישה? איך אפשר לאהוב את הגבר? איך אפשר לאהוב את הגבר? זה להסתכל על הצדדים החיוביים שלו. זו מתנה גדולה. אל תסתכל מה חסר לו. תסתכל מה יש לו. תסתכלו על הדברים הטובים שיש לצד השני. כמו שאנחנו נסתכל על האישה, אדם מסתכל על אשתו, הוא מתרכז בדברים הטובים, נכנסת לו אהבה בלב. גם בילדים שלנו. הילד יש לו חוש ריח מדהים לראות את האהבה, אם אבא אוהב אותי או לא אוהב אותי. דרך אגב, חיבוק. חיבוק. אתם לא יודעים מה משפיע החיבוק. זה מגונן על הילד, הילד מרגיש מישהו שומר עליי. אנחנו היום מבוגרים יודעים שהקדוש ברוך הוא איננו ינוי ולא ישן שומר ישראל. אבל הילד הקטן הזה אין לו עדיין את השכל להבין. תן לו חיבוק לילד. הילד יוצא קר מסכן. אשתו מחבקת אותו פעם ראשונה אחרי החתונה, הוא מתעלף, הוא לא מכיר מה זה. אמא, תחבקי את הילד. לתת גם נשיקה לילד. חיבה, להראות לו חום ואהבה. הילד רוצה אהבה. כולנו כאלה אנשים. ברגע שאתה מרעיף את האהבה הזו, גם אם הילד ייפול, הוא לא יעזוב את הבית לעולם. בואו ניתן לילד שלנו, שהבית שלו יהיה המקום הטוב ביותר בשבילו עלי אדמות. נקודה אחרונה שאני רוצה מאוד מאוד לשים דגש. הבנות שלנו. אתה רואה לפעמים בנות. באה לי פה בחורה. דיברתי בנושא של צניות. הגיעה לפה בחורה. היא ביקשה לדבר איתי אחרי השיעור. דיברתי על הנזק של הטלפונים. שזה נורא והיום. הורסים את הילדים שלנו בידיים. פשוט הורסים אותם בידיים. אתה נותן לילד טלפון. לא הנזק שיש באינטרנט. שזה נורא והיום. אני מדבר על המשחקים. הילד מחור. כל היום עומד מול המשחק. אין לו חברים, אין לו כלום. הוא נוסע בהסעה, כשאנחנו היינו נוסעים בהסעה, בדרך לבית הספר, עושים קצת בלגן, חברים, מדברים, צוחקים, משחקים. הילדים האלה אין להם שום משחק, רק במחשב. הם עושים את כל הקשרים שהיו יכולים ליצור עם החברים שלהם. היא אמרה לי, תשמע הרב, דיברת על הטלפון, אני יודעת שזה לא נכון. אבל אני רוצה לספר לך מה קורה שאני מגיע הביתה. היא מגיעה הביתה, אבא שלה לא מתייחס אליה בכלל. כלום, שום מילה. שלום וזהו. ואימא שלה כל הזמן יורדת עליה. הנחת רוח היחידה שיש לבחורה הזו, זה לשחק בטלפון שלה ולהתכתב בטלפון שלה עם כל מיני דברים לא טובים. וכשהיא הולכת ברחוב עם בגדים צמודים וצרים, וכל מיני צבעים כאלה מוזרים ומשונים, ואנשים מסתכלים עליה, אומרת, זה הרגע היחיד ביום שיש לי קצת נחת רוח. מישהו מתייחס אליי. מישהו מתייחס אליי. אם אתה לא רוצה שהבת שלך תחפש בחוץ תשומת לב, תן לה בבית. תנו לילדים שלכם את החום ואהבה בבית, הם לא יחפשו את זה בחוץ. גם האישה, אותו דבר, אם הבן אדם לא מסתכל על אשתו, לא מחמיא לה על שום דבר, לא אומר לה מילה טובה, אז יתחפש את המילה טובה בחוץ. אבל אם אתה בתור בעל, נותן לה את מה שהיא צריכה, את היופי ואת התודה רבה ואת כל המשמעויות שאישה צריכה, היא לא תחפש את זה בחוץ. אם אנחנו רוצים את הילדים שלנו צנועים וטובים, את כל מה שהם צריכים ניתן להם בבית, והשם ייתן לנו את הכוח ואת האומץ לעשות נחת רוח לבורא עולם, לגדל ילדים צדיקים וטובים לאבותו יתברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, יהיה רצון שלנו.